והנה, אחי אהובי, בהיות שרוב בני אדם, ומהם כמה מופלגי תורה שסוברים שעניין ראיית עין הוא חסידות בעלמה. לכן בעזרת השם נבהר את העניין על פי הלכה גמורה. ראשית אומר רבנו הגדול הרמב״ם, זיכרונו לברכה בהלכות איסורי ביאה, פרק כ"א הלכה ב', וזה לשונו הטהור. ואסור לאדם לקרוץ בידו וברגליו או לרמוז בעיניו לאחת מן העריות, או לשחוק עמה, או להקל ראש, ואפילו להריח בסמים שעליה, או להביט ביופיה. אסור. הוא מכין למתכוון לדבר זה מכת מרדות, ומסתכל אפילו באצבע קטנה של אישה ונתכוון להנות, כמי שנסתכל במקום התורף, ואפילו לשמוע כל הערבה או לראות שערה אסור. וכן אסור לאדם להסתכל בנשים בשעה שהן עומדות על הכביסה, אפילו להסתכל בבגדי צבע של אישה שהוא מכירה אסור, שלא יבוא לידי ערעור. וכן בהלכות תשובה פרק ד' הלכה ד', כתוב המסתכל בעריות מעלה על דעתו שאין בכך כלום, שהוא אומר וכי בעלתי או קרבתי אצלה, והוא אינו יודע שראיית העיניים אבון גדול שהוא גורם לגופן של עריות, שנאמר ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. וכן הספר מצוות גדול מביא דברי הרמב״ם זיכרונו לברכה, וכן בטור ובשולחן ארוך אבן העזר מביאים להלכה דברי הרמב״ם. וכן בספר מצוות קטן מנע אותו במניין תרי"ג מצוות, וזה לשונו, כתיב טוב מראה עיניים מהלך נפש, ודרשו רבותינו במסכת יומא דף עין דלת עמוד ב', טוב מראה עיניים באישה יותר מגופו של מעשה, ואפילו באשתו היה נזהר אברהם אבינו עליו השלום ומשה רבנו. וכן החרדים כתב ספר חרדים הקדוש, נאמר על חוש הראות ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הוזהרנו בזה שלא יסתכל האדם באשת איש ובשאר עריות פן ינקש בם. ורבנו יונה זיכרונו לברכה כתב ומביאו אחידה ז"ל בספר מדבר קדמות, המסתכל בנשים מומר לעבירה אחת הוא, וכתב בית יוסף אבן העזר סימן כ"א, כתוב באורחות חיים בשם הרבי יונה, אסור להסתכל באשת איש מן התורה, שנאמר ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ואסור להסתכל בפנויה מדברי קבלה, שנאמר ברית קראתי לעיניי ומה אתבונן על בתולה. וכל המסתכל באשת איש מכשיל ומכחיש כוח יצרו הטוב, והודו נהפך עליו למשחית, שכך אמרו רבותינו לזיכרונם לברכה. כל המסתכל בעריות קשתו ננערת, ואשר לא נשא עיניו אל אשת איש זוכה ומקבל פני שכינה, שנאמר עוצם עיניו מראות ברע, ונאמר אחריו מלך ביופיו תחזנה עיניך. ואסור מן התורה לערער באישה ואפילו פנויה. עד כאן לשונו. הרי לך מדברי רבותינו זיכרונם לברכה. ומפרשים שבכל הסתכלות שמסתכל בנשים עובר על לב, והוא מן הלווין החמורים שבחמורים, שהוא אביזריו דגילוי עריות. ואלו אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל הצופה בנשים סופו בא לידי עבירה. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת סנהדרין עמוד עין הי עמוד א', דף עין הי עמוד א', באותו שנתן עיניו באותה אישה ונחלש, ואמרו הרופאים שיראה אותה או תדבר עמו מאחורי הגדר, ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה ימות ולא יראנה.
וכתב בספר שפטל, ומביא זאת מהרמק זיכרונו לברכה, ויסודו מהזוהר, שכל מצוות עשה ולא תעשה כלולה מכל תרי"ג מצוות. כי לכאורה, האיך אפשר על ידי עבירה לברוא מלאך רע? הלא כל עבירה היא רק נגד אחד מאיבריו או מגידיו. ואם כן המלאך הנברא על ידי זה, אין לו רק עבר אחד נגד עבר שעבר. ועל זה תראית, כי כל מצוות עשה ולא תעשה נכללה מכולם. ואם האדם עובר איזו עבירה מתרי"ג, נכללו בו כל התרי"ג כולם, ונברא על ידי זה מלאך רע שלם בכל רמ"ח איברים ושס"ה גידים רוחניים, ומלאך טוב נברא במקיימי מצווה. ואם כן, תקף בהסתכלותו במקום שאסור, ובדמות אישה זרה, נבראת מזה קליפה גדולה ונוראה, ומלאך רע מכל ראייה בפני עצמה ממש. ואחר כך כשיבוא על ידי זה להרער, אז עובר בכל ערעור עליו מיוחד של ונשמרתם מכל דבר רע. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת עבודה זרה, שלא יערער אדם ביום ואבוא לידי טומאה בלילה. והרמב"ן והספר מצוות קטן ורבנו יונה מנעו זה הלאו של ונשמרת במניין תרי"ג. והנה אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, עין רואה ולב חומד וכלי מעשה גומרים. אם כן, כל שכן כשחס ושלום שתביאהו המחשבה הזו לידי מעשה עבירה, והמעשה הוא לאו ועבירה בפני עצמה, אם כן, ברגע אחד, חס ושלום, מתקשרים אלו השלושה, עין, לב, מעשה, שלושה מלאכים רעים שנבראו, ובורא על ידי זה קליפות טמאות בלי שיעור וחקר, ומלאכי חבלה מוכנים לפרוע ממנו. ואילו ראה אדם אותם, היה מת תקף מפחדם ומוראם. והמה בעוונותינו הרבים, העומדים כרוצחים גם בחייו לצערו בכל מיני צער, ולחטוף גם מצוותיו שעשה, וכל שכן מה שעושים עמו אחר פטירתו חס ושלום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.